ורוצה לומר שלום עכשיו לעוזי דיין, חבר הכנסת לשעבר, אלוף במילואים, סגן הרמטכ"ל לשעבר. שלום. שלום, וקודם כל תפילה גדולה לשלום הפצועים, וקודם כל אלה שנפצעו אנושות. נוטים אצלנו תמיד לדון בפיגועים ומה עושים בצדק, ואומרים היה פיגוע וזה. למי שנפצע, להרבה מאוד אנשים, זה דבר שסוחבים אותו כל החיים. זה משהו שחשוב לזכור בעוד. עוזי, תודה שאתה מדבר על זה. זה חשוב. אנחנו באמת בשגרת מלחמה, בשגרת דם וכאב, ובכל אירוע כזה צריך לזכור שעם כל פצוע אנוש כזה, יש משפחה שברגעים אלה מתעדכנת בנורא מכל, ותסחוב את זה לכל החיים. תודה שאתה מזכיר. זה חשוב, לא להישאר בשגרה הזו, כל עוד זה לא נוגע לנו, ולזכור את האנשים שעומדים מאחורה. אז אנחנו בבוקר קשה כאמור, עוזי, והשאלה היא לאן אנחנו הולכים מכאן, כשצה"ל פועל בעוצמה כל כך ביהודה ושומרון, ובפרט באזור שבו התרחש הפיגוע, ואנחנו קמים לבוקר כזה של חוסר שליטה, נגדיר זאת כך, ופיגוע קטלני. כן, אז בואו קודם כל זום קצר על הפיגוע עצמו ועל פיקוד המרכז. הפיגוע הזה מכוון הישר גם, לא רק לירושלים, אלא לוושינגטון DC, לפגישה עם טראמפ הערב, והוא רוצה בעצם ללחוץ ולומר, שימו לב, אנחנו פה, חמאס או ג'יהאד איסלאמי או מי שזה לא יהיה. אני רוצה להעיר רק בהערה, חנן כבר לא על הקהל, כבר לא איתנו, אז אני לא רוצה להתפלמס וזה, אבל אין יותר מחנות פליטים ביהודה ושומרון. הם שנים היו מחנות פליטים, יהודה, שומרון, בקעת הירדן. כמעט כולם היום הם מחנות של טרוריסטים, הם מחנות של מוציאים פיגועים בעזרה הרבה פעמים של הרשות הפלסטינית וגם של איראן. מה שאנחנו צריכים לעשות הוא קודם כל לעשות יותר ממה שאנחנו עושים, זאת אומרת מחסומי פתע, מחסומים מדלגים, יותר כוח, להמשיך לחלק נשק. אני מזכיר שפיקוד המרכז מחלק היום נשק לאלפי לוחמים, זו יוזמה שאנחנו התחלנו אותה לפני כמה חודשים, שכל חייל לוחם, הנשק יהיה אצלו בבית, וכשהוא הולך כל השנה, לא רק כשהוא נמצא במילואים, הנשק, החגור, התחמושת, וזה דבר שיעזור. אני רוצה מזה שהמחבל חוסל, ואני גם מציע להפסיק להשתמש במילה לנטרל. מחבלים מחסלים אותם. נכון, אבל דווקא למונח ניטרול יש חשיבות מבצעית. אתה בטח מבין ויודע טוב ממני שבזירה מנטרלים, כי זה איום מנטרלים בעברית. איום לא מחסלים. איום, איום, מה שמנטרלים זה מטעני חומר נפץ וכולי. לגבי מחבלים צריך להשתמש במילה, כי אחרת מרוב הגדרות ומילים, החיילים, הלוחמים לא מבינים את תפקידם לפעמים. אני אומר, כמי שהיה מפקד פיקוד המרכז, אני לא השתמשתי אף פעם במילה הזאת, וצריך לדעת שמחבלים בעיקרון, המשימה שלך היא לחסל אותם. ואני מציע פשוט שהרמטכ"ל החדש יתחיל פשוט גם, אני לא אומר שזה הדבר החשוב ביותר, אבל צריך לחסל אותם, ודרך אגב, מחבל שחיסלו אותו הוא ממש מנוטרל לתמיד. זה בטוח. כן. אני רוצה גם להעיר שהמקום של הפיגוע הזה ליד תייסיר, למי שלא מכיר את השטח, אם תעשו קו דמיוני בין שכם לבין בית שאן, באמצע זה האזור של תייסיר, מי שיותר מכיר זה ליד טובאס, חמם אל מליך וכולי. אחד הדברים שאני הייתי עושה, זאת נקודת יישוב באזור הזה ליד חמם אל מליך. יש על זה תוכניות כבר הרבה זמן, וזה דבר שצריך אותו מבחינה ביטחונית.
כמובן גם לאומית, אבל אני לא אומר כל מקום שיש פיגוע מיד אתה עושה התיישבות. אבל במקרה הזה, במשולש הזה, טובס, תמון, חמם אל מליך וכולי, יש חוסר במקום בהתיישבות ישראלית. אמרנו, אני רוצה ברשותך להתייחס לתמונה היותר כוללת. כן. אמרנו שזה משפיע על מה שקורה בוושינגטון. היום יש מין תפיסה, וגם במידה מסוימת האמריקאים מתייחסים כאילו יש לנו חטופים, שאנחנו צריכים קודם כל לשחרר אותם, נכון? וגם זה בשני שלבים, וגם זה לוקח זמן, יותר מדי זמן וכולי. יש את עזה, דיברתם על היום שאחרי, דיברתם על סעודיה, ובסופו של דבר מי שמושך בחוטים, לא רק של החוטים, אלא מושך בכל החוטים, איראן. אני טוען שצריך לדבר, לתכנן וללחום בכל המערכה הזאת, בכל החזיתות שלה, בעת ובעונה אחת. לא לחשוש מזה. גם בעזה, גם בדרום לבנון, גם לגבי הגבול עם סוריה, גם לסגור את הגבול הירדני יותר טוב, וכן, גם ללכת על איראן. בדבר הזה אנחנו יכולים להגיע להבנה עם ארצות הברית ועם טראמפ, שהוא אוהב לעשות דברים ככה ב-200 הצעות, החלטות נשיא וכולי. אז צריך לקחת את כל החבילה הזאת, מרגע שאנחנו נסכל ונחסל את מה שהסעודים ושאר